תודה רבה על הזכות. שלום אורחים נכבדים, אני מתרגשת. באמת, הרגשת אותי, עכשיו איך אני אעשה את התפקיד שלי. טוב, אני רוצה שנתחיל בערב, שיהיה בהצלחה, דוקטור מלכה. ואני רוצה להזמין את איילה אנגדשת, זמרת ויוצרת, מלווה בגיטרה על ידי שחר מינץ, שתשאיר לנו את השיר הראשון, ואנחנו נתחיל את הערב. אני רוצה לאחל לכולם שיהיה ערב מעניין, מוצלח ופורה. איילה אנגדשת, אם אפשר... איילה, איפה איילה? איילה לא פה, אז עד שהיא תגיע, אני אגיד לכם שהערב הזה יהיה מעניין, תישארו עד הסוף. החלק הראשון שלנו בעצם נשמע שיר שיבוצע על ידי איילה אנגדשת, שתכף תצטרף אלינו, ולאחר מכן יש פה אורחים נכבדים שאנחנו נעלה לבמה לברכות. אמורים להגיע ולהיות פה איתנו הרב יוסף אדנה, הרב הראשי ליהודי אתיופיה לשעבר, ודוד ביטון, ראש החוג ללימודי יהדות. אם הוא נמצא כאן, אני אשמח, בבקשה, אם תוכל להתחיל את הערב, אנחנו נתחיל בך בברכות, ואיילה תכף תצטרף אלינו, ואז נמשיך עם השיר. דוקטור דוד ביטון, ראש החוג ללימודי יהדות, תכבד אותנו בברכה.